אז אתה לא שונא את הבית, אתה פשוט שונא את הבית שקניתי באלי אקספרס. מעניין, הבית בא עם כדורים ואתה הכי אוהב את הכדורים. מעניין. איזה קטע. זה מעניין. עכשיו אתה אוהב את הבית שלך, נכון? לא ראיתי אותך משחק כל כך יפה וכל כך משחק יפה לבד. זה הבדל בין כלב וחתולה. איזה בית יש לשמואל. מעסיק את עצמו יפה.